שלום לכל הילדים, שלום לכל ילדי בית ספר, כבוד, מה שלומכם? היום אנחנו הולכים קצת לעשות ספורט ביחד. אתם מוכנים? אני לא שומע, אתם מוכנים? קדימה, אנחנו נתחיל ללכת במקום ולספור עד 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אוקיי, מפסקים את הרגליים, ידיים לצדדים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. אוקיי, יד לצד, מרפק לברך, מרפק ברך. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מרפק ימין, ברך שמאל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. עכשיו פעם ימין, פעם שמאל. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. עכשיו אנחנו הולכים לקפוץ על רגל אחת מימין לשמאל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. עכשיו קצת לרוץ במקום, לרוץ, לרוץ, לרוץ. מעלים את הדופן, ועכשיו אנחנו שוב מפסקים את הרגליים, ידיים קדימה, נוגעים ברצפה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אנחנו ממשיכים לרוץ, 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 ואנחנו עכשיו אחורה, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, קדימה, 5, 6, 7, להמשיך לרוץ כל הזמן, 8, 9, 10. תודה רבה לכולם, מקווה שנהניתם, ביי ביי.